אם מישהו חשב שמשבר החשמל בעזה ייפטר מאליו, הרי היום קיבלנו תזכורת נוספת לנפיצות שמלווה אותו, כרוניקה של החרפה מתמשכת שעלולה להגיע לנקודת רתיחה. הקבינט החליט להפחית את כמויות החשמל לרצועת עזה בכ-40% בעקבות החלטת אבו מאזן להפסיק לשלם את החשבון. המשוואה ברורה, אין כסף, אין חשמל. לא יכול להיות שחמאס גובה מיסים מתושבי עזה, והמיסים האלו הולכים לראות פעם למנהרות ולרקטות ולא לפיתוח עזה, לא לפיתוח משק החשמל, משק המים. בחמאס לא נשארו חייבים והניפו את שוט האיומים הקבוע. יהיו לכך השלכות שיחזרו לפתחה של ישראל. هذا القرار قرار خطير تداعياته خطيره على حياه 2 مليون فلسطيني في القطاع سوف يمس بكافه مناحي الحياه الانسانيه والاجتماعيه والبيئيه والصحيه منها سوف يتحمل مسؤوليه هذا التدهور الخطير في الوضع في قطاع غزه هي حكومه الاحتلال الاسرائيليه تحاصر قطاع غزة منذ أكثر من 10 سنوات. نحن في حكومة الوفاق الوطني نجدد دعوتنا إلى حركة حماس وسلطة في الأمر الواقع هناك بتسليمنا كافة المؤسسات الحكومية في قطاع غزة. עוד לפני הפחתת הספקת החשמל, המצב בעזה בחירה. תחנת הכוח המרכזית מושבתת בין היתר בשל ויכוח בין פתח לחמאס בדבר המס על הדלק, קווי החשמל ממצרים משובשים, ובפועל עזה נסמכת כיום כמעט לחלוטין על זרם החשמל שישראל מספקת ל2 מיליון תושבים. במקרה הטוב הם נהנים מ4 שעות חשמל ביום, ולאחריהן נתק של 12 שעות. الكمية المتوفرة من السولار فقط تكفي حتى نهاية الشهر الحالي في حال استمر الجدول المعمول به حاليا وهو لن يستمر بواقع الأحوال بسبب ما أعلن عنه عن تقليل السيارة الكهربائي. המשבר מתרחב לשאר תחומי החיים וגורם להידרדרות כלכלית בכל הקשור לתשתיות האזרחיות ברצועה, בתי חולים שנשענים על גנרטורים, מתקנים לטיהור מי שופכין שאינם פועלים, ועל כן הביוב זורם לים, ואלה רק כמה דוגמאות. توقف التيار الكهربائي او انقطاع التيار الكهربائي وتوقف احد المولدات ستحل كارثه من الممكن ان نفقد فيها احد مرضى او مرضى كثر حتى الوضع كارثي هناك اطراف مسؤوله عن الازمه الحاليه بما فيها اسرائيل والسلطه الفلسطينيه وحماس على هذه الاطراف ان تتحمل المسؤوليه عن الكارثه الحاليه الخاصه بالكهرباء حياه 2 مليون فلسطيني في قطاع غزه ليست لعبه הסיפור בעיקרו פוליטי. פתח וחמאס מתקדשים ביניהם. אבו מאזן רוצה יותר סמכויות בעזה ודורש מחמאס לפרק את ממשלת הצללים שהקים. בינתיים אף אחד מהם לא ממצמץ ראשון, ומאבקי השליטה האלה מעמידים את ישראל לפני תרחיש שעלול לגרור הסלמה. ככל שהדקות חולפות, ממשיך המידע לזרום, ואמיר בר שלום, עכשיו גם יש מדינה עם שם שמוכנה כן. לתרום. מדינת הציר, הייתי קורא לזה, היא טורקיה, בל נשכח את הקשרים, טורקיה, אחים מוסלמים, טורקיה וחמאס, היא זו שעומדת מאחורי היוזמה הזאת, כן לארגן את ה... את המימון, צריך לומר. זה מקובל על ישראל, הפתרון הזה? כן, תראי, הדיבור הזה הוא כבר הרבה מאוד זמן, צריך לומר, גם טורקיה, גם קטר, אבל בסופו של דבר זה לא הגיע לידי משבר. עכשיו, כשיש החלטה וזה עומד להתפתח לכדי משבר, אז הכסף הזה ממומן. צריך עוד דבר אחד לומר, ישראל עושה הכל כדי לא להפחית, עושה הכל כרגע. לא הפחיתו עדיין את החשמל. כלומר, מדברת חזק, אבל בפועל לא... כולם מבינים את המשמעות. עוד דבר אחד מעניין, היה ויכוח לילה בקבינט, כאשר השרים שאלו את נציגי מערכת הביטחון, האם אתם חותמים על העניין הזה שההפחתה לא תביא להסלמה, אומרים בנציגי מערכת הביטחון, חמאס יוכל לעמוד בזה, הערכה שלנו שאנחנו עדיין מתחת לסף ההסלמה, ולכן הוחלט כן ללכת לצעד הזה. עוד שורה אחת, אבו מאזן, מהלך גאוני, ישראל בלוז לוז. מבחינתו. לגמרי, okay. ישראל בלוז לוז, מה שהיא לא תעשה, היא תצא רע מהמהלך הזה, אבו מאזן, המנצח הגדול. תודה רבה לך, אמיר.